בוא, תציג את עצמך על המצלמה, אנשים רואים, פיצה דונטלו הגיע. שלום, ערב טוב לכולם, לכל הצופים, לכל הצופות. כאן איתן דמרי, בחור בן 45, מדרום תל אביב, עובד בפיצה דונטלו, פיצה סוף הדרך. ממש טעימה, ממש משהו, חבל על הזמן. האמת, התקשרנו כי דומין ישראל סגור. סתם, לא באמת, לא באמת, לא באמת, לא באמת. יש פה חמש מילים, הוא יעשה לך בפנטומימה. תדע את כל החמש מילים, יוכפל הטיפ שלך, איתן דמרי. יוכפל הטיפ. וואו. יום הולדת. חבר אחד. יום הולדת. פיצה. נו, יום הולדת חגיגה. בוא נעבור לחפצים אדומים. משהו עגול, מה הוא שם? מה, מניח משהו. מה, אתה שם פה איזושהי משהו? אה, הוגת יום הולדת. מה זה הדבר העגול הזה שמסתובב ומשמיע מוזיקה? לא בינגו, נו. לא, זהו. יש קטן? נו. יש גדול. שמסתובב? כן, מוזיקה, מוזיקה. פטפון. מה על הפטפון? על הפטפון, תקליט. תקליט, נכון מאוד. מכה ראשונה.